אפשר להתחיל. תודה רבה נתנאל. אנחנו היום זה, מה התאריך, מישהו יודע? September the 11th. בספטמבר. כן, ה-11 בספטמבר 2023. This is our meeting, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, meeting number 278. זוהי הפגישה שלנו, מספר בזום, מספר 278. דרך אגב, אפרים ברקוביץ', כמו שאתם אולי כבר יודעים, העלה את כל הפגישות שלנו עד 276. והיום, כמו שאמרתי לפני כמה דקות, לפני שהתחלנו להקליט, היום זאת תהיה הפגישה הכי חשובה שלי איתכם בשלוש השנים האחרונות. ואני אנסה להסביר. אנחנו קוראים לפגישות הזום שלנו Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. היום אנחנו נעסוק, אחרי שנגמור המעט שנשאר מצייטלין, אחרי שנגמור לקרוא את מה שצייטלין כתב, אנחנו נעסוק בנושא מרכזי שנוגע לכל מה שאנחנו עושים ועשינו עד היום. והנושא המרכזי הוא התשובה לשאלה מה קרה עם יידיש, עם השפה, במאה ה-20. וקרה המון, a lot happened with the Yiddish language, which changed. לשון יידיש השתנתה מאוד ב100 השנים האחרונות. ועל זה אנחנו נדבר באמצעות השוואה בין טקסט שנחמה שלחה לכם, סיפור של שלום עליכם, זה יותר מסיפור, זה חילופי מכתבים ששלום עליכם הדפיס ב-1907 בין יהודים ממזרח אירופה ליהודי בניו יורק ב-1907. וזה טקסט שדומה מבחינת חילופי האופי של השפה למונולוג עם פלינם יידיש של צייטלין, שעוסק ביהודי מוורשה שהיגר לניו יורק במלחמת העולם הראשונה. והיידיש שלו עובר שינויים גדולים בעקבות חייו בניו יורק במשך 25 שנים ויותר, אבל כבר ב-1907, בטקסט של שלום עליכם, רואים שינויים גדולים שעוברים על שפת יידיש בראשית המאה ה-20, לעומת היידיש מקודם. ואז הנושא שלנו היום, על ידי השוואה שנעשה בין שני הטקסטים, ההשוואה עוסקת בהתפתחות שפת יידיש
ב100 השנים האחרונות, מראשית המאה ה-20, בטקסט של שלום עליכם, ועד לטקסט של צייטלין, מיד אחרי מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, אנחנו היום נעסוק בתמורות, בשינויים הגדולים ששפת יידיש עוברת ב100 השנים האחרונות. אדם רגיל שלא עוסק בחקר יידיש, יכול לחשוב ששפת יידיש תמיד הייתה אותו דבר. אבל זה בכלל לא ככה. כל הזמן יש שינויים בטקסטורה, במילים, ובספרות יידיש לאורך השנים במאה ה-20. היידיש שאנחנו מדברים היום, והיידיש של ספרות יידיש היום, שונה מאוד מהשפה שבה דיברו ביידיש ובה כתבו ספרות בראשית המאה ה-20. הדוגמה הקלאסית של השינויים האלה אנחנו רואים אצל חוקרי ספרות יידיש במאה ה-20, אצל המורים שלי, גם פרופסור דוב סדן, גם פרופסור חודש מרוק, גם פרופסור שמואל ורסס, כתבו מחקרים מה קרה עם השפה בסוף המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20. חוקרי מנדלה מוכר ספרים, שהוא האב של ספרות יידיש המודרנית, קבעו בעבודות שלהם שגדולתו של מנדלה מוכר ספרים כסופר יידיש במאה ה-20, בראשית המאה ה-20, גדולתו בחלקה של הגדולה היא שמנדלה מוכר ספרים, עבד קשה כדי להוציא ביצירות שלו ביידיש את הרוסיציזמים, את המילים ברוסית שיהודים השתמשו כשדיברו וכתבו בספרות יידיש בסוף המאה ה-19. מנדלה מוכר ספרים, עבד קשה כדי להוציא משפת יידיש מילים מהקומפוננט הרוסי, שאנחנו קוראים למילים האלה רוסיציזמים, שלא היו חלק אינטגרלי של תרבות יידיש. עכשיו, אתם צריכים להבין, אני כאדם לא צעיר, אני בעצמי הרגשתי את השימוש ברוסיציזמים אצל הסבתא שלי. אני גרתי בבואנוס איירס עם ההורים של האמא שלי, בו בחבליה, הסבתא שלי והסבא שלי. והסבתא שלי, כילידת אולי שנות ה-80 של המאה ה-19, היא דיברה יידיש עם מילים רוסיות שהיו זרות
לתרבות יידיש. אתן דוגמה או שתיים. בו בחבלי הסבתא שלי, כשהיא דיברה בבית שלנו ביידיש, היא השתמשה בשני אלמנטים קונסטיטוטיביים של תולדות שפת יידיש. כמי שקרא, כמו שסיפרתי לכם, כל שבוע את פרשת השבוע בתורה, עם כל ההסברים ביידיש בספר התורה שלה, היא דיברה יידיש שורשית, אבל כמי שחיה בפינסק, ברוסיה, עד 1937, כשבאו לארגנטינה, היא גם דיברה יידיש עם המון רוסיציזמים. למשל, הסבתא שלי כשרצתה להגיד, וזה אני שמעתי בבית, קרה מקרה, מה שאנחנו היום אומרים, es ist geschehen nicht. קרה מקרה. היא אמרה, es ist geschehen הסלוצ'אי. ורה, מה זה סלוצ'אי? ורה? No, sie ist weggegangen für ein paar Minuten. חבל, היא עוד לא חזרה? Yes, no. אני צריך את ורה הרגע. Sag noch einmal das Wort, ich will schreiben. סבתא שלי, כשרצתה להגיד קרה מקרה, מה שאנחנו היום אומרים, es ist geschehen nicht. קרה משהו שקרה. היא הייתה אומרת, es ist geschehen הסלוצ'אי. וכאן אנחנו צריכים את ורה. סלוצ'אי זה מקרה. בדיוק. זאת אומרת, הסבתא שלי, בו בחבליה, לא השתמשה בגשן איש, כמו שאנחנו אומרים היום, אלא בשבילה מקרה זה היה סלוצ'אי. עוד דוגמה. הסבתא שלי, כן, כשרצתה להגיד, אם אני לא טועה, יש סיבה למה שקורה. היא הייתה אומרת, ורה תגיד לי אם אני זוכר נכון, סיזדו הפריצ'ינה. נכון מאוד. סיזדו הפריצ'ינה יש סיבה. בשבילה אין סיבה. היא ידעה את המילה סיבה אולי מתוך פרשת השבוע מההסברים ביידיש. אבל אצלה ביידיש המודרנית ברוסיה זה היה פריצ'ינה. מנדל למוכר ספרים עבד קשה כדי להוציא מהיידיש הספרותית את הסלוצ'אי ואת הפריצ'ינה, והכניס מילים מתאימות יותר לתרבות יידיש. מאיפה הוא לקח, מנדל למוכר ספרים, את המילים המתאימות יותר לתרבות יידיש? הוא לקח את המילים מתוך תרגומים של התורה ליידיש במאה ה-18. היו תרגומים מהתורה ליידיש, והוא נעזר בתרגומים האלה. עכשיו, באותו זמן, בראשית המאה ה-19, הופיע ב-1908 עד 10,
תרגום מלא של התנ"ך, של אחד המשוררים המודרניים ביידיש, יהואש. ב-1908 עד 10, הוא תרגם את כל התנ"ך ליידיש. וזהו תרגום קלאסי, שעד היום אנחנו משתמשים בו. ואפרים ברקוביץ' לפני כשנתיים וחצי, היה אצלנו בזום וקראנו בתרגום של יהואש, ששמו האמיתי היה מורגנשטרן. מאיפה הוא היה? סליחה? מורגנשטרן, יהואש, מאיפה הוא היה? מגרמניה? לא, מורגנשטרן היה ממזרח אירופה. מי שייכנס לגוגל ימצא את כל הביוגרפיה שלו, ועד היום אנחנו קוראים את השירה שלו ביידיש. הוא אפילו חי כמה זמן לא קטן בתל אביב. כן? הוא אחד המשוררים החשובים בספרות יידיש המודרנית. ומי שהיה, אני חושב שאתם עוד לא הייתם, כשאפרים ברקוביץ' שמתעניין בפואזיה של מורגנשטרן ובתרגום שלו לתנ"ך, כן, קראנו כמה פרקים מהתרגום לתנ"ך שלו. מה שאני רוצה להגיד שבראשית המאה ה-20 קוראים כמה תהליכים במודרניזציה של לשון יידיש. אחד, מנדלה מוכר ספרים, מפרסם את יצירותיו ביידיש תוך כדי תיקון, הוצאת מילים רוסיות. יהואש מתרגם את התנ"ך ליידיש והופך אותו למודרני יותר. ב-1908 באותה שנה יש הכנס הזה שנעשה בצ'רנוביץ על גורלה של לשון ותרבות יידיש. אני פרסמתי בגוגל מאמר על ועידת צ'רנוביץ, איפה שאני מסביר איך ב-1908 סופרי יידיש החשובים מתארגנים בכנס בצ'רנוביץ, כי הם מרגישים שתרבות יידיש מתחדשת ומתקדמת, וצריך לעשות כנס איך לתכנן את מילון ביידיש, איך לתכנן את שפת יידיש למאה ה-20. ועידת צ'רנוביץ היא ועידה חשובה ביותר בהתפתחות לשון ותרבות יידיש לקראת המאה ה-20. ושלום עליכם, שנחמה העירה לנו את תשומת הלב, נחמה הוטונס דרמונט, אז שולם עליכם עוד geschrieben in 1907 הבריף אוישטויש, חליפת מכתבים zwischen הידין מזרח אירופה ומזרח אירופאישן יד in Amerika.
בדיוק מה שצייטלין עושה 40 שנה אחר כך. ואנחנו היום, היינט, weil wir proben vergleichen, אנחנו נשתדל להשוות את מה ששולם עליכם כותב, הוא מראה איך יידיש משתנה בראשית המאה, ואותו דבר, איך שצייטלין מראה איך שיידיש משתנה בניו יורק לעומת מזרח אירופה. שינויים שונים. שולם עליכם מראה איך שבראשית המאה יהודים מדברים יידיש עם רוסיציזמים. ושולם עליכם, וצייטלין מראה 40 שנה אחר כך איך יהודי בניו יורק מדבר יידיש עם אנגליציזמים. ואז אנחנו רואים כמה מהר לשון יידיש משתנה בעקבות ההגירה, האימיגריישן של יהודים ממזרח אירופה לארצות הברית. האם מישהו רוצה לשאול לפני שאנחנו ממשיכים, או להגיד משהו? כן, אני אשמח לשאול. בבקשה. יש גם דוברי יידיש בארץ, יש להם עבריציזמים? זה דבר שקיים? אתה שואל, האם היידיש שיהודים מדברים במדינת ישראל, האם היידיש שהם מדברים נגועים באנגליציזמים, או במילים אחרות, האם יהודי מדינת ישראל כשהם מדברים יידיש, מדברים גם יינגליש? לא, אני שאלתי אם יהודים שמדברים יידיש בארץ, אם היידיש שהם מדברים יש להם גם השפעות מהשפה העברית. מהשפה האנגלית או עברית? עברית. לא מהשפה האנגלית, מהעברית, אוקיי. אז אני מנסח את השאלה שלך מחדש. ואני מנסח את זה עם הקדמה קטנה. עד עכשיו אני טענתי, וחוקרי לשון יידיש טוענים, שכל אמיגרציה, כל הגירה, לאיזה מקום שלא יהיה, סופגת הרבה אלמנטים מהארץ איפה שיהודים מהגרים. ואז נתנאל שואל, הנה, יהודים במאה ה-20 היגרו גם לארץ ישראל. ואז הוא שואל, נתנאל, האם ההגירה של יהודים מכל מקום בעולם לארץ ישראל ולמדינת ישראל ספח או ספג גם עברית? אין שום ספק. עד כדי כך שאם אתה תגיע לכפר חב"ד בארץ, כן, אנחנו יודעים שבמדינת ישראל יש כפר חב"ד, אתם תרגישו שיהודים שחיים בכפר חב"ד כיום, ואני אמרתי את זה כמה פעמים בעבר, מדברים יידיש, שזה אולי 50% עברית, 50% יידיש. זוהי הדוגמה הקיצונית, אבל כל יהודי שחי היום במדינת ישראל, במידה והוא מדבר יידיש, אין ספק שהיידיש שלו הרבה יותר
מואשרת על ידי אלמנטים מהקומפוננט העברי. עכשיו, ברגע שאני עונה ככה לנתנאל, אני צריך לתת דוגמאות. אני כרגע אולי לא עולה על דוגמה, אף על פי שזה צריך להיות מאוד זמין. כן? אבל אנחנו נמצא את זה עוד כמה דקות בכל טקסט של... נראה לי אפילו יש לי דוגמה. כן. דגים ביידיש זה לא דגים, נכון? זה פישן או משהו כזה. נכון, פיש. אוקיי, אז אני הלכתי לקריית ספר, שם גרים לא מעט חרדים, הייתי בחנות משקפיים, ואז מגיע ילד ושואל, אמא, את הכנת את הדגים לשבת? והוא אמר דגים, והוא לא אמר פישן. הוא אמר את זה ביידיש? הוא מחזיך, משהו כזה. תנסה להגיד את המשפט ביידיש, מה שאתה זוכר. מחזיך פישן פון שבץ? משהו כזה, או במילים אחרות אולי הוא אמר, מאמה דו הוסט דגים פר שבס. משהו בסגנון. אני רק זוכר שהוא אמר דגים ולא פישן וזה... אוקיי, אני אתן דוגמה מובהקת שאני לוקח אותה ממה שכתב אחד מסופרי יידיש זיכרונו לברכה, שהיה כותב בעיתונות העברית גם, הוא היה סופר דו-לשוני, כתב ביידיש ובעברית, הוא היה האחראי על הארכיון ביידיש בספרייה הלאומית, כרגע ברח לי השם, סופר ידוע שבא ממזרח אירופה לאוסטרליה, ומאוסטרליה לארץ ישראל, חבר טוב של הצייר שחי בארץ, הבן של מלך רביץ', שכרגע שמו ברח לי, אני אזכר ודאי. אותו סופר ממזרח אירופה שהיגר לאוסטרליה ואחר כך היגר למדינת ישראל, הוא היה כותב גם בעיתונות עברית. יש לו סיפור, מה הוא היה כותב בעיתונות העברית? הוא אהב לטייל במאה שערים, הוא גר בירושלים, ולשמוע איך יהודים מדברים יידיש במאה שערים. ויום אחד, בהיותו במאה שערים, הוא רואה 4 ילדות שיוצאות מחנות ממתקים במאה שערים. ומדברות ביניהם ביידיש, והן מספרות אחת לשנייה ביידיש מה הם קנו בחנות הממתקים. אחת אומרת לשנייה, איך הוב גקויפתא צוקרקה, צוקרקה, סוכריה, כן? איך הוב גקויפתא, אני קניתי סוכריה, ואחת מהן אומרת, השוורצה, סוכריה בצבע שחור. השנייה מ4 ילדות מספרת, וניך הוב אויך גקויפתא צוקרקה, הגרינה, ירוקה. השלישית אומרת, וניך הוב גקויפתא צוקרקה, הרויטה. ואז הרביעית, שקנתה כנראה
סוכריה בצבע כתום. אומרת, אוניחוב גקויף את הסוכר, ואין לה מילה ביידיש, ואז היא אומרת, אוניחוב גקויף את הסוכר ככתום, כתומה. זאת אומרת, כאשר דובר עברית חסרה לו מילה ביידיש, אז הוא משתמש במילה העברית הזמינה. וזהו תהליך ידוע. כשאין לך מילה ביידיש שאתה לא יודע, אתה משתמש במילה הקיימת בעברית. מכיוון שאלה ילדות שחיות בירושלים, אז הן מדברות ביידיש במאה שערים, אבל אם חסרה להם מילה, הן משתמשות במילה מהקומפוננט העברי. כן. עוד מישהו רוצה לשאול או להגיד משהו על מה שדיברנו עד עכשיו? אני רוצה לספר סיפור קצר. כן. פעם כאשר עלינו ארצה והיינו ממש עולים טריים. באיזה שנה? בתחילת 89. זאת אומרת במדינת ישראל. כן, זה היה בישראל. כן, לא בארץ ישראל, אלא במדינת ישראל, כן. כן, אמרתי, עלינו ארצה, מה? לא, עלינו ארצה אפשר לעלות גם ב-1936, כן. כן, לא. עוד לא הייתי. אוקיי. לא, זה חשוב, לסיפור שלך זה חשוב, באיזה תקופה של השפה העברית ושל המדינה או הארץ עלית. כן, הלאה. אז אמא שלי, היא דיברה יידיש מהבית, זאת הייתה השפה הראשונה שלה. ממוסקבה. טוב, היא נולדה באוקראינה. מאוקראינה, אוקיי. כאשר הם ברחו למוסקבה, אז היא ידעה 4 שפות, אבל רוסית היא לא ידעה, היא ידעה יידיש, אוקראינית, פולנית וגרמנית. אוקיי. מי שהיה גר שם, היא ידעה. כן. טוב, לא משנה. אבל שכרנו דירה אצל משפחה מאנגליה, שהם עלינו ארצה מזמן. כן. ובעל הדירה, הוא דיבר יידיש. כן. ואמא שלי דיברה איתו, שותף וזה, אבל כאשר אני שמעתי את השיחה שלהם... סליחה, לא שותף, אלא דיברה איתו שוטף. שוטף. A running language, אוקיי. כן, שוטף, תודה. והיה לי כל כך מצחיק, כי אמא דיברה ביידיש עם הרבה, מה שאומרים, רוסיזמים. כן, רוסיציזם. רוסיציזם. כן. ובעל הדירה, הוא דיבר חצי יידיש, חצי עברית וחצי אנגלית. שליש. כן, כן. זה היה כל כך מצחיק, אבל הכי מצחיק היה מה שהם הבינו אחד לשני. נכון. זה היה חשוב מאוד, אבל די מצחיק. הם הבינו נכון או לא? נכון מאוד. כן. זהו, ושמעתי איך משפיע גם שפה מקורית שלו, אנגלית, אבל כן. גם עברית. כן. וזהו, אז... יש לך דוגמאות? לא, אני כבר לא זוכרת, זה אוקיי. יותר מ-30 שנה. כן, בסדר גמור. כי הוא לא ידע רוסית, ואמא שלך לא ידעה אנגלית. אמא לא ידעה אנגלית, ולא ידעה עברית. עברית, רק מילים ביידיש מעברית. את יודעת, ורה, אילו היית סופרת אז, יכולת לכתוב
מונולוג עם פליינם רוסיש ועם פליינם אינגליש. כן. בהחלט. אז זה מזכיר לי שסיפרתי לכם, הסבתא שלי, בובה חבליה, הייתה פוגשת את השכנה מלמטה, האלמנה של הקומיסר של הסקציה השביעית של המשטרה בבואנוס איירס. כשהן היו נפגשות, הן היו משוחחות על כוס תה. הסבתא שלי לא ידעה ספרדית, האלמנה של הקומיסר לא ידעה יידיש, ובכל זאת הם שוחחו ביניהם. כן. עוד מישהו רוצה להגיב או לשאול משהו? כן. טוב. אז אנחנו, האם, נחמה, גמרנו לקרוא את מונולוג עם פליינם יידיש? לא. נשארו 4 שורות, אבל ממש ממש הסוף. מילות כן. סיכום. אז אולי נחמה תקראי את השורות האחרונות. זה נמצא על המסך? Yeah. אוקיי, בבקשה. Okay. Nicht kein Agola, nicht kein Aaron, nicht kein Mieter, nicht kein Taharabrett, Tahorebrett. כן. Und die main thing, nicht kein Kaddish. כן, עד פה. תרגום. לאנגלית. Okay, nicht kein, there's no wagon, Yes. Agola. Nicht kein Aaron, there's no ark, like There's no ark. ark for a dead person, כן. Okay, nicht kein Mita, there's no, I don't know the word in English. The question is, if there is in English a word like that, זאת אומרת, לא המקום איפה ששוכב המת, כן? There's no a board to purify, I guess, the body. Right. And the main thing, there's no Kaddish. Nobody, no son to say Kaddish. Right. So Reb Mike doesn't know that he has what to do. Okay. Okay, there's more. We didn't finish the poem. There's still some more. תמשיכי לקרוא. Okay. Chotch gay und ding. Chotch gay und ding. תרגום. Because there is no Kaddish, there is no son who will say Kaddish after his dead father. Choch. Choch is a Slavic word. Even though or nevertheless? Yes, nevertheless, can you have no other way but geyunding, but to hire a person who would say Kaddish after the dead father. תמשיכי. Well, I don't give a damn for a gedungenem Amerikaner Kaddish. תרגום. Well, I don't give a damn for a hired. What is I don't give a damn? It's not worthy. Okay. For a gedungenem Amerikaner Kaddish for a hired somebody a hired American to American Kaddish, which means I don't give a damn for a person who will say Kaddish instead of the son of the dead person. Okay. Sie stake on ochunvei
No, it's Tistake no, och no, und gei. no, och und oi. Oi, och und Tistake oi. och und oi. Tirgum. It's To hire, really, yeah. an American Kaddish is already och und oi. It's terrible. It's Very terrible, very sad. but what can you do? But what can you do? Was, aber was können tun? Yeah. Okay. Right. Menschen müssen feulen just azoi. Tirgum. Or azoi. One just has to, one has to be lazy just like that? No. Foilen. I don't. Foil is lazy, but not here. Foil here is to get rotten. Oh, foilen is to get rotten? Right. Okay. Foil means when a food is Oh. not eatable. Mm-hmm. Okay. Why? So Because if the dead person, there is no Kaddish, he will not reach heaven and ask for commiseration for the living people. He simply will get rotten. okay. Elahai soll sich Keilu, Elehai, as if. Oh. Okay, Elahai soll sich dachten agoi. Ken. Keilu, you may imagine that the dead person is not a Jew but a goy. A goy gets rotten, there is no Kaddish. Okay. זה הסוף? No. This word, okay. One more, I don't know, stanza. Okay, you know, Mr. Zeitlin, wie me pflegt bei uns in Warscha auf Nacht die Tier verkeitlen. Verkeitlen. You know, du weißt, Mr. Zeitlin, how we used to in Warscha we used to at night chain or lock the door. Right. For security reasons. Okay. Azoi is mein Herz verspart auf a Keitel, von sind, ich bin a citizen in dem Amerika. Tirgum. Azoi is such is my heart. Right. Verspart, is that like locked or chained or connected? Locked, yes, locked. Very good. On a chain. Right. From sind, from since then. Right. Very good. Okay. From since then, I'm a citizen in this America. Right. Okay. Hala. Nor wie sagt man, take it easy. But how is it said? What's the saying? Take it easy. Never mind die Tränen in mein Kohl. Oh, never mind the tears in my voice. Right. So the tears in my voice, which is a very good literary way to say that I am speaking, and while I am speaking, I am אני בוכה. Wie lang die Menschen leben, müssen sie machen a Leben. That's all. Okay. תרגום. However long or how right. the dead live, I guess. Right, the dead live, which means as we, the Jews in America,
are not dead but live yet, müssen sie machen ein Leben. We are obliged to machen ein Leben, to make a living. That's all. That's all. What does he mean, die meisten leben? You mean that the Jews in America are living? The Baal monologue is referring to himself as a prospective dead person. For him, the Jews in New York are dead persons, even if they live, because the Jewish identity does not exist anymore. But they have to make a living, right? Because in America... Yes, because if they live, they cannot be dead. They must have to make a living in order to continue living as a species of a person who lives but has no Jewish identity. It's very strong. But why are they dead? Because God is not there? I don't understand. Of course, they are dead because they have no Jewish identity. They are so assimilated that they don't count anymore as Jews. This is a terrible finishing of a story. Oh, so he's saying, Zeitlin, or the Baal HaMonologue, that in America, when you're assimilated... It's a very pessimistic view about the future of the Jews in America. And if you consider the saying, you know that today, I guess that more than 70% of the Jews in America are in an intermarriage. Years ago, an American Jewish sociologist spoke about intermarriage in America is more than 70%. And if intermarriage is more than 70%, the perspective is that in another 2 generations, there will not be many Jews in America. That happens everywhere, not just in North America. Of course, that happened in every emigration from Eastern Europe after the Holocaust. I was on a kibbutz in Israel. There were a few couples with children. Right. And I mean, I was 18, 19. I was young. I really didn't. But right. The spouse didn't look Jewish, and their Hebrew wasn't. So I think they came to visit, and they met, and then they changed their religion. Maybe, I don't know. But it's very common. No, not very common. Maybe more common in the kibbutz. I'm not sure. Yes, it's more, I guess it's more common in the kibbutz. Because also in the kibbutzim, not the religious kibbutzim, the process is a little bit similar. But we heard in the last years that there are kibbutzim, even of the Shomer HaTzair, where the older generation built a synagogue in order to keep some connection with the Jewish Eastern European past. You know, there are a lot of Israelis now in Germany. Right. They go and they work, they have businesses. So I wonder what's going to happen there, the Israelis in Germany. That's right. The bottom line of what we are speaking and reading is that the Jewish identity of the Jewish people in the future is under a question mark. Okay. יש מישהו שרוצה לשאול שאלה או להגיד משהו? I just want to say one thing about the Yiddish of the Hasidim in North America, that they have a lot of English and German in their Yiddish and no Hebrew.
when like spoken, because Hebrew they keep Right. for prayer. So their Yiddish is probably their everyday Yiddish is like Mendele Mocher. No, sorry, like Mendele Mocher Svorim took out the Russian and put the Hebrew. Yeah. So they take out either they take out the Hebrew or they don't use it because it's for them natural to speak the Yiddish that they speak, but there's no Hebrew in Right, their but I everyday want to Yiddish. correct you. Mendele Mocher Svorim took out the Russian, but he put not only Hebrew words, but he put also Yiddish genuine words from the translations, the older translations of the Tanakh. אוקיי. עוד מישהו? בסדר. עכשיו אנחנו נתחיל לקרוא את שולם עליכם, שנחמה אמרה לנו שכדאי לקרוא כדי שנוכל להשוות עם צטלי. אפשר להעלות למסך או נתנאל או נחמה או ורה, תעלו למסך את שולם עליכם. מה השם של הטקסט שלו? נשתו קין, אני חושב. נשתו קין? רגע. נייס. כן, נשתו קין נייס. נשתו קין נייס. הכותרת הזאת היא לבד כבר רומזת להומור של שלום עליכם. אם אנחנו מתרגמים, נשתו קין נייס, אין חדשות. כאשר אנחנו נקרא נשתו קין נייס של שלום עליכם, אנחנו נראה שיש שם לפחות 15 אנשים שמתו, או שמתו מרעב, או שמתו מפוגרומים, או שמתו ממהפכה. אז למה שולם עליכם נותן כותרת אין חדשות? מה, יהודים שמתים במזרח אירופה מכל מיני סיבות זה לא חדשות? איפה כאן ההומור? יהודי שמת מסיבות היסטוריות במזרח אירופה בראשית המאה ה-20 זה לא חדשות? למה שלום עליכם מסכם, הרי כותרת זה סיכום של הנושא העיקרי של טקסט. מה עושה פה שלום עליכם? איך הוא מסכם את מה שהיהודי ממזרח אירופה מספר ליהודים מניו יורק? מה התשובה שלכם? למה הוא נותן שלום עליכם כותרת כזאת? אין חדשות כאשר מה שהוא מספר זה בדיוק ההפך. נחמה. Maybe when you ask in writing how you are, you ask the same questions and more or less you get the same answers in it's a different tkufa, and now maybe it's the Russian Revolution, but in another generation, in another tkufa, more or less the questions are the same and the answers, כן. ורה, מה את אומרת? אני עוד לא קראתי את הסיפור. אז אני לא... כן, רגע, אבל אני אמרתי שהכותרת זה אין חדשות, ובסיפור עצמו יש לפחות 15 מתים מרעב, מפוגרומים וכולי. אז למה הכותרת היא בדיוק ההפך מה שמספרים? ורה. אני לא יודעת, אולי בעניין שהיה מעניין לשניהם ולמשפחות וזה, זה לא היו חדשות.
כן. נתנאל, מה אתה אומר על מבנה כזה של כותרת וטקסט? לפני שקראנו אפילו. לא יודע, אולי הוא פשוט מתאר דברים שהיו תמיד יהודים, לא יודע, אומרים שתמיד יהודים מתו מפוגרומים ומתנאים לא כן, טובים כל כך. בהחלט. גם ורה, גם אתה. אז זה קצת ציני אתם כזה. מתקרבים לעניין. אני מסכם ואומר, עוד לפני שקראנו, מה ששולם עליכם טוען בכותרת שהיא ההפך מהתוכן, שיהודים מתים מסיבות היסטוריות של תולדות יהודי רוסיה, מרעב, מפוגרומים, מהמשטרה הרוסית, ממהפכות. That's not news. זה לא חדשות, ושזה קורה כל הזמן. וההגדרה של המילה חדשות, כמו ורה אומרת ונחמה אומרת, בהתכתבות בין יהודים, בנוסח של התכתבות במכתבים, יש איזה שטנץ שקודם אתה מודיע מה חדש במשפחה, אבל כמו שאתם אומרים, מוות זה לא חדש ברוסיה, ולכן הכותרת. ועכשיו נתחיל לקרוא ונראה מה קורה. מישהו רצה להגיד משהו? Ich will sagen, als wenn Emetzer schreibt und fragt eine Frage, you know, wie fühlst du, die Besprache, man bekommen a ganz Torah, like an Entfer, like mit die alle, מה שאת אומרת, רגע, את אומרת, מבקום תלנגן אנטפר, מקבלים תשובה ארוכה מפורטת, כן. וגם אפס גוט, aber die Rest sehr schlecht. בסוף, בהתחלה יש נוסח בכתיבת מכתבים, ושלום עליכם הוא מומחה לדברים האלה, בהתכתבות בין מנחם מנדל לשני שנדל אשתו, הרי גם מנחם מנדל נמצא בניו יורק, והוא מתכתב עם אשתו, אז קודם היא מתחילה, כן, אנחנו, כן, היא אומרת כל מיני חדשות מהמשפחה, כן, וכולי. Aber wenn man fragt Emetzer a Frage, Ayid, man darf hören a ganz Geschichte. Ja. כן, בסדר גמור. לפני שמספרים את הצרות, כן, המאוד עצובות, קודם מספרים על הפרטים במשפחה. נחמה תתחיל. Okay. לקרוא. Okay, nicht kein Nice. Es ist geschrieben Nice, aber heint ist Nice, ja? כן. Nice, okay. איך כתוב בכותרת? Nun Yud Yud Samech, Nice. Nice. יש Nice ונייס זה אותו דבר, אוקיי. אוקיי, אפשר das ist ein bisschen altmodisch, ja? נכון. Okay, zwei Lechoine Teuve Brivlach. Okay, 1. Was ein Schneider von Amerika schreibt zu seinem Freund in der Heim. 2. Was ein Schneider von der Heim schreibt zu seinem Freund in Amerika. זאת אומרת, עכשיו שלום עליכם בסאבטייטל, מסביר לנו מהו הפורמט של מה שהוא כותב. זה חילופי מכתבים. חילופי מכתבים בין מי למי, נחמה. Schneider, was ist in Amerika? Schreibt zu seinem Freund von der Alten. Schneider in Amerika, das ist ein Posheteriet, was hat emigriert in Amerika. Okay. Und 2. Euch Schneider, was ist geblieben in der Alterheim.
Yeah. Das ist ein Austausch von Brief, Chalifat Michtabim, zwischen zwei jüdische Schneider. שני חייטים יהודים, אחד במזרח אירופה ואחד באמריקה. והמכתב של כל אחד מהם בשפה שהוא רכש, in the language everyone acquired, the Jew in Eastern Europe, in a Yiddish he speaks always, and the Jew in America, a Yiddish he acquired as a new immigrant. Okay, מתחילים. נחמה. Okay, my dear friend Yisrolik, mit exclamation mark. Okay. כבר בהתחלה קורא במכתב של היהודים מאמריקה מה שקרה במכתב של צייטלין, בעל המונולוג של צייטלין. מה הדבר הדומה, נחמה? Es ist English, schreibt in die jiddische Oasis, my dear friend. כן. Das heißt, schon in 1907, Sholem Aleichem felt that der Yid in Amerika, der Schneider, redet a Yiddish, was ist schon English. Okay, תמשיך. Lechoine Toive Tichatevu ותחתמו. Okay, Betechatemu. Okay. Du mit dein Wife und mit deinen Children, ihr sollt sein all right mit Kol Yisrael. Amen. Okay. It's funny. Yeah, okay. Very funny. Okay, so Happy New Year. May you be described, in the good book, and may God write you in His book, right? Something like that. Okay. Yeah. Okay. So we see that even for a Leshone Toive, so a Jewish, a Yiddish thing, the Jew from America mixes the English language. So he is already assimilated. We don't know how many years he lives in America in 1907, but we see the assimilation crawling even into a Leshone Toive. But the Hebrew is correct, and he calls his friend Yisrolik. So he remembers his friend's name, Yisrolik, and which means that maybe that the Jew from America in 1907 is less assimilated than the Baal HaMonolog after the Shoah. משפט הבא. Okay, it's I don't have to translate it because it's all in English, right? Okay, right? Okay. Right. Yeah, but it's interesting. He ends it off with Kol Yisrael Amen, right? Right. All the English. Oh, ihr sollt sein, all right. Okay. You should be okay. Okay. Mir hoppen groß trouble von dem. Oh, right away with the trouble. Oh, was du schreibst uns nicht kein letters, warum sind es haben sich angehäuben bei euch die Revolution mit der Constitution, mit die Massacres, gehen wir herum disappointed, mamash on cap. Wow. So Sholem Aleichem, who knew English very well, even before he went to America, is doing a very, very nice and interesting job. How a Jew in America, a Jew from
Warsaw or from Eastern Europe who emigrated to America becomes Americanized. I just want to say that here in the letter, it's complete sentences. In Zeitlin's poem, it's like a poem, short. They word full sentences. Do you know what I? Yeah. Right. Okay. So you want me to try and translate it? I mean, if there is a need to translate what you want to translate. I don't know what, there's a Russian word, massacres. Massacres, that's English. Oh, what does that mean? Mass killing, massacre. Oh, I see. Okay. Okay. Okay, oidos. ורה, את לא שומעים אותך. את על השתק. לא הבנתי מה זה המילה הזאת, מסקרן? מסקר, באנגלית, רצח עם. הבנתי. מסקר, כן? רצח המוני. הבנתי. רצח המוני, יותר נכון. תודה. זו מילה אנגלית, אוקיי. תמשיכי, נחמה. Oidos, was unsere Papers schreiben, ist nicht kein Bluff. Hat man schon bedarf... Ist nicht kein Wort, Bluff. Bluff. Yeah. Hat man schon bedarf weglegen bei euch eine halbe Welt. תרגום. If it is the case, like which our papers are writing about, yes. It is niet kein bluff. It's not a bluff. כן. Hat man schon bedarf weglegen bei euch. I don't understand this. A halbe Welt. Hat man schon bedarf weglegen bei euch עוד מילה? A halbe Welt. weglegen a halbe Welt זה to kill half a world. weglegen to lay down. כן? אם מה שאתה מספר, אז היו צריכים כבר to lay down half a world. זאת אומרת, היו כבר מתים חצי עולם. Okay. כן? Okay. So the Jew from New York reacts to what the Jew from Eastern Europe writes to him about the pogroms which happened in Eastern Europe. Okay, that seems to be all in Yiddish, right? That sentence? Just the word bluff, but maybe they use it in Yiddish. Is this sentence is in Yiddish? No? Yeah, that's Yiddish, but it's Americanized Yiddish. So how is that sentence, how would it be in I guess a bona fide Yiddish? How would that be in an embassy Yiddish? So, תתחילי לקרוא ואנחנו נהפוך את זה ליידיש. Oidos, כן. was unsere papers maybe, unsere Zeitungen. Oidos, was unsere Zeitungen. Right. כן. Is nicht kein Bluff. Is nicht kein שקר. כן, זה לא שקר. Hat man schon bedarf weglegen bei euch a halbe Welt. זה הכל יידיש, כן? weglegen means to put down in the grave. Half a world. Which means you are telling us from Eastern Europe that a lot of people were killed. weglegen, to put down in the grave. Okay, yeah. Alle Tag hören wir von euch ein ander sensation. Okay. Every day we hear from you in Eastern Europe a new sensation, a new unbelievable thing which happens. Okay.
Nechten habe ich gelernt a cable as Mr. Khrushchev, כן, dem Präsident von der Vierter Dume, hat man gehangen. כן. Schreib mir, One moment. Yesterday I read in the papers, I read in the yes, in the papers that who was hanged? Mr. Khrushchev. שהוא מי, איך אומר הלאה? Oh, dem Präsident von der Vierter Dume. The president of the Fourth Congress in Russia. Okay. Duma is the House of Representatives. So he read that he was hanged. כן, נכון. Schreib mir, sie ist Emes. Mit Fragezeichen. כן. So he's asking, is that true? That here, there in Eastern Europe, they hanged also the president of the Congress, of the Fourth Congress in Russia. Und von deinem Business sollst du mir schreiben, du arbeitest in a shop oder du bist a boss für sich. I just want to say that this gentleman is writing his friend Yisroelik about whether it's true, like what's happening there. Yeah. But then he goes right away into, are you working in a shop? Like talking about, are you working? Are you making business? It's right. Very, very much from maybe an American point of view. That's true, because the Jew in America only knows to speak about his own reality. Yeah. Okay. Und was macht dein Chana Rickel? Ken. Und was tut Herschel? Okay, now it's all the questions. Und mein Cousin Lipa, was macht? Family business. He is asking information. Okay. Und Yossel Henechs. Ken. Ken. Und Benzie mit Rochlin und Zlatke und Motto und die übrige Opwriters was machen? Die übrige what? Operators. Operators. Okay. Right. So he guesses that all the family is working in a shop. He only knows to think about Parnose from the point of view of an American Jew who is working in a shop. Which means operators, poalim, the workers, for making a living. Maybe Netanel or Vera would like to read. כן, בבקשה. נתנאל, אולי אתה רוצה? אני אשמח. כן. Und sie trachtst du wegen Ibermufen, kein Emzari, kein Amerika? Okay. Und sie trachtst du wegen Ibermufen, kein Amerika. והאם אתה חושב, מופן זה לעבור דירה או לעבור קאנטרי. ונציטרחסטו, ואם אתה חושב, איבר מופן, לעבור לאמריקה. זאת אומרת, היהודי מאמריקה שהיגר ממזרח אירופה לאמריקה, שואל אותו, האם גם אתה חושב להגר לאמריקה? למה להגר? מכיוון שכמו שאנחנו רואים וכמו שנראה,
ברוסיה לא טוב. תמשיך. Als Dings sollst du mir rausschreiben in dein Letter. Als Ding, כל דבר, sollst du mir rausschreiben, תכתוב לי עליו, in dein Brief, אבל הוא לא אומר בריף, אלא הוא אומר letter, משתמש כמו שצייטלין, 40 שנה אחר כך, תכתוב לי הכל במכתב שלך, letter. הלאה. Und wegen, אני ממשיך. Und wegen mir, was soll ich dir schreiben? תרגום. Und wegen mir, לא נגמר עוד. ועליי, מה אני צריך לכתוב לך? תמשיך. My dear friend. זהו. My dear friend. שוב מכניס את האנגלית בגלל הסימילציה. השעה 7:17. כן, הלאה. Ich bin alright und my wife is alright und meine children seien alright. זאת אומרת, היהודי הפשוט בניו יורק או בארצות הברית, הוא לא יודע, אין לו סגנון חסכוני. הוא יהודי פשוט, אז אני בסדר, אשתי בסדר, הילדים בסדר, כן, הלאה. Danken Gott, wir machen do alle Leben. הלב. כן. אז הוא אומר, תודה לאל, מיר מחן דו הלב, אנחנו עושים פה חיים, זאת אומרת, אנחנו מתפרנסים לשביעות רצון מינימלית לפחות. הלאה. Wir arbeiten schwer und bitter, aber wir machen Leben. אובר. כן. אובר ממחן הלב. Wir arbeiten schwer und bitter. תנסה, אם אתה יכול לתרגם, wir arbeiten schwer und bitter. אני עובד קשה, וביטר מיר, זה מה? אנחנו. אני, אנחנו אשתי, עובדים קשה. כן. ביטר זה מר? אני לא יודע. מר. אנחנו, שוור וביטר, זאת אומרת, קשה מאוד. כן. אובר מרמחן הלבן, אבל אנחנו חיים. אנחנו עושים חיים. כן. עוד קצת. קנגלט סייפן מיר ניט, נורמים פרנדמן. כן. מה המילה הראשונה שקראת? קיין. כן. גלט. גלט. קיין גלט. קיין גלט. כן. קיין גלט מה? זהב. No. לא, גלט פה זה כסף. קיין גלט מחמיר נישט. זאת אומרת, אנחנו לא עושים כסף, אנחנו לא עשירים. No, seifen, maybe save, to save money. Kein Geld seifen nicht. אנחנו לא חוסכים כסף. מרוויחים מספיק כדי לחיות, אבל kein Geld seifen wir nicht. כסף אנחנו לא חוסכים, כן? נור מיר פרנדמן, צווי רומז. נור מיר מה? פרנמן, צווי רומז מיט הקיצ'ן. אבל איך אנחנו חיים? מיר פרנמן, אנחנו תופסים צווי רום, שתי חדרים מיט הקיצ'ן, עם מטבח. זאת אומרת, אנחנו חיים פחות או יותר לפי הצרכים המינימליים. כן. הגנצן טרוג, ארבטן מיר, ובנחת, גן מיר הרויס אפלז'ור. אפות? לז'ור. פלז'ר. אז כל היום, הגנצן טרוג ארבטן מיר,
כל היום אנחנו עובדים, זאת אומרת עובדים קשה, ובנחת ובלילה גיין מירארויס, אנחנו יוצאים אף פלז'ור, כדי לבלות. עוד קצת? Oder auf a meeting von Solution? לא, Solation? סוציאליסט. סוציאליסטן. סוציאליסטים. Sozialisten? Oder von Zionisten? Oder ציוניסטים. Gorin jüdischen Theater? איש Theater. תיאטר. Theater. אוקיי, אז בלילה, כן, אנחנו הולכים לבלות, או, שכחתי מה שקראת, או, או מיטינג. לפגוש את הסוציאליסטים, כן, או לפגוש את הציונים, או כן. ללכת לתיאטרון היידי. נכון. זאת אומרת, הוא מתאר את חייו באמריקה. השעה 7:22. כן. מהמם. ורה, כן, תמשיכי קצת. okay. Das ganze Leben wird man Tage verschwarzt. אז עכשיו אנחנו מתרגמים. Das ganze Leben, כל ימי החיים, כל החיים, ורטמן טאקה, באמת, ורטמן verschwarzt. מי יכול לתרגם מה זה ורן verschwarzt? נחמה? I don't know, completely black or blackened or darkened? מה זה אידיומטית ביידיש ורן verschwarzt? זה נראה שחור, כאילו נראה קשה, חיים נראים קשים. נכון, מוורט verschwarzt אנחנו נעשים חיינו משחירים, חיינו קשים, כמו שאמרת. היה סופר במזרח אירופה, כן? שלוימה אטינגר, במאה ה-19. שלוימה אטינגר היה סופר יידיש מאוד מפורסם, שהיה כותב משלים ביידיש. והוא היה אומר, כשהוא היה כבר בן 60, מיינה הור, השערות שלי, של הראש שלי, מיינה הור, ורן verschwarzt mit mir in einem. שערות ראשי נעשים שחורים ביחד עם איתי, ביחד עם חיי. ורן verschwarzt במובן של לעבוד קשה, לסבול. השעה 7:24. כן. תמשיכי, ורה. Der seinen mir oberfrei. Der Fahr seinen mir oberfrei. אומר היהודי באמריקה, אנחנו עובדים קשה, חיינו שחורים מרוב עמל, אובר דר פאר, אבל בגלל זה, אף על פי שאנחנו עובדים קשה, זיינן מיר פריי. בגלל זה אנחנו חופשיים, לא כמו במזרח אירופה, ששם אנשים מתים בגלל פוגרומים ובגלל רעב וכולי. זהו ההבדל, להיות יהודי במזרח אירופה, כן? זה מביא למוות. להיות יהודי באמריקה, בכל זאת, אחרי שאתה עובד קשה, אתה אדם חופשי, ויכול ללכת לבלות, ויכול ללכת לאספות פוליטיות. זהו ההבדל. עוד משפט, ורה.
und ich kann mir sein Member in was für as Society. society ich will. כן, ומכיוון שאני חופשי, אחרי העבודה, אני יכול להיות ממבר, אני יכול להיות חבר, in was für a society ich will, באיזו שהיא חברה שאני רוצה. זהו ההבדל הגדול עם מזרח אירופה בראשית המאה ה-20. כן. השעה 7:26. כן, משפט אחרון, מירב. לא, זה אחרי פסיק. לא, אני אומר משפט אחרון להיום, כן. כן, אז ich will, וכמו שאני רוצה. כן. עד פה, כן. אנחנו... לא, יש שם פסיק. יש פסיק, אז תגמרי את המשפט. Während Citizen und wer zu gelost zu election. zu election. ואז הכביר, וכשאני רוצה, אני נעשה אזרח באמריקה, ונבר צוגלוס, ונותנים לי רשות to elections, להיות בוחר לבחירות באמריקה. כן? זהו, נקודה. נקודה, עד פה. תעשי סימן, ורה, אם את יכולה, בשביל הפעם הבאה. לא, טוב. כן? אני לא יכולה, אולי נתנאל. אצלי אין אפשרות לעשות. טוב, אני עושה בטקסט שלי. אוקיי, כן. בטקסט שלך בפעם הבאה. אוקיי. היום זה יום שני, אנחנו חוזרים ביום, יום חמישי זה עוד לא חג, אז יום חמישי לפני ראש השנה אנחנו חוזרים, ואחר כך נראה איך ממשיכים בימי החגים. אז אני מודה לכם מאוד, ונמשיך כשיבוא יום חמישי. תודה רבה. תודה רבה לכם ולהתראות. Did you stop the